פעם אחת אמר רבנו שיכולים להכיר באחד אם יש לו התבודדות. היינו, כי על ידי זה נתגלה על פניו בושה ויראה גדולה מהשם יתברך, ולא לחינם מתאר הפייטן את מראה הכהן הגדול בצאתו מבית קודש הקודשים, כי יושב בסתר לחלות פני מלך, מראה כהן. ומכל זה תבין לנפשך מעלת המתבודד והיושב בסתר לשפוך שיחו ונפשו כמים נוכח פני השם. גם גילה לנו שעיקר הזמן לזה הוא בלילה, שאז בלילה התבודד האדם בינו לבין קונו, ויפרש לפניו, לפני השם יתברך, את כל ליבו, ויחפש הרוח טובה, היינו הנקודות הטובות שיש בו עדיין, ולבררה מתוך הרוח רעה, ועל ידי זה יזכור תמיד תכליתו האחרון לעולם הבא, כמו שמבואר בלוקותי מוהר"ן על הפסוק, אזכרה נגינתי בלילה, אם לבבי אשיחה ויחפש רוחי. וכן הזהיר מאוד לעסוק הרבה באמירת תהילים ושאר תחינות ובקשות, ולמצוא את עצמו בתוך כל המזמורי תהילים, שאומר כי רק על עניין מלחמת היצר נתייסד כל ספר תהילים, ועיקרו נאמר בשביל כל אחד מישראל, שינצל ממלחמת היצר הרע וחילותיו, שהם עיקר האויבים והשונאים של האדם שרוצים להורידו לשאול תחתיות חס ושלום. ולכן כשהוא קורא תהילים, הוא חייב בכל מזמור ומזמור לכוון כאילו המזמור הזה נאמר עליו. וכן הזהיר מאוד לעשות מהתורות תפילות. היינו שבכל מקום שילמוד האדם, יתחיל להסתכל על עצמו כמה הוא רחוק מכל זה על ידי מעשיו הרעים, וישפוך על ידי זה את ליבו לפניו יתברך, ויפרש על ידי זה את נגעי לבבו ומכאובי נפשו באותו העת מכל מה שעובר עליו. אומרים שלרבנו נחמן מברסלב היו הרבה תלמידים, ודווקא מכל התלמידים שזכו לכתוב את כתבי רבנו, זכה רבי נתן מברסלב, שהרי לולא רבי נתן לא היה רבי נחמן. ורבי נתן כידוע בנה את הבית כנסת, את הקלויז באומן, והיה מפית את ספרי רבי נחמן ברסלב, והיה מלמד את התורה שלו לאנשים. וידוע שהיה לרבי נחמן מברסלב תלמידים חכמים הרבה יותר מרבי נתן מברסלב. ואיך זכה רבי נתן מברסלב להיות התלמיד המובהק ביותר של רבי נחמן מברסלב? איך הוא זכה לזה? שכל פעם שהיה רבי נחמן מברסלב, זכותי הגן עלינו, מלמד איזו הנהגה, או לימוד, או אמונה, או כל דבר, או השגה שצריך להגיע אליה, היה אחרי השיעור הולך רבי נתן מברסלב, ומתפלל על הקדוש ברוך הוא שיעזור לו, שייתן לו להגיע להשגה הזאת, ולאמונה הזאת, וללימוד, ולהכל, והיה עושה מהתורה, זה נקרא לעשות מהתורות תפילות, כלומר מתפלל לקדוש ברוך הוא שיעזור לו ליישם את מה שהוא לומד. ולכן זכה רבי נתן מברסלב על ידי התפילות האלו להיות תלמידו המובהק והקרוב ביותר של רבי נחמן מברסלב. ועל זה נאמר לולא רבי נתן לא היה רבי נחמן, שרבי נתן זכה לכתוב את כל המאמרים של רבי נחמן מברסלב. והרבי נחמן מברסלב מלמד אותו את כל ההשגות שלו, איך להגיע אליהם ואיך להתפלל, והיה מקורב אליו הכי הכי. למה? כי הוא היה עושה מהתורות תפילות. לכן כשאדם רוצה להגיע לאיזו השגה רוחנית, רוצה
לדעת איזה דף גמרא שהוא מתקשה בו, הוא רוצה ללמוד איזה הלכה בשולחן ערוך, הוא רוצה להגיע לאמונה, הוא רוצה להגיע ליראה, הוא רוצה להגיע לבושה, הוא רוצה לעבוד על המידות שלו, הוא חייב להתפלל על זה שהקדוש ברוך הוא יעזור לו. כי הרי ידוע שהיצר הרע עשוי מאש, והאדם עשוי מאפר. בוודאי שהיצר הרע כאן, בוודאי שהוא בקלות מתגבר על האדם. בקלות. לכן אומרת הגמרא במסכת קידושין, שאם האדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, הוא מסיר ממנו את יצר הרע, הוא עוזר לו להתגבר על יצר הרע, כי אילולי השם עוזרו לא יכול לו. ולכן על זה צריך להתפלל. ולכן מה יצר הרע גורם לאדם? גורם לאדם שיהיה לו כל מיני תאוות, תאוות האכילה והממון ותאוות הניאוף וכל התאוות הרעות והמידות הרעות. לכן כשבן אדם רוצה להתקדש ואדם רוצה לעבוד על המידות שלו, הוא צריך להתפלל על זה שהקדוש ברוך הוא יעזור לו, כי אם הקדוש ברוך הוא לא יעזור לו, הוא לא יצליח לעבוד על המידות האלה, הוא לא יצליח לשנות את המידות והתאוות האלה. לכן צריך אדם כל הזמן לעשות מהתורות, לעשות מהם תפילות. תעזור לי בורא עולם להתגבר על מידת הכעס, תעזור לי לעבוד על מידת תאוות האכילה, על מידת הגאווה, על תאוות הניאוף הנורא, על תאוות הממון, על כל המידות הרעות. זה מה שעשה רבי נתן, היה מתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. כמו שבאו בזמן יציאת מצרים, בא מלך ערבי רחוק והוא שמע על משה רבנו ועל עם ישראל, והוא רצה לדעת איך משה רבנו נראה, והוא שלח את הציירים המלכותיים שלו לצייר את קלסתר פניו. הם ציירו את קלסתר פניו, את הגוף שלו והכל, הביא אותו לפני המלך. אמר המלך לכל המחשפים שלו ולכל המחשבים שקוראים בפרצוף ובחוכמת הפרצוף, הוא רצה לנתח את האישיות של משה רבנו. אחד אמר הוא גנב, אחד אמר שהוא רמאי, אחד אמר שהוא כך, אחד אמר שהוא כך, אחד אמר שהוא כך. הוא אמר להם, תגידו, אתם נורמלים, איך יכול להיות? אתם כנראה לא יודעים. הוא רצה להרוג אותם. הרי זה משה רבנו, הוא ידע שמשה רבנו צדיק ונעלה וקדוש וטהור. אז היה כאן שתי עניינים, או שהם לא ציירו נכון את דמותו של משה רבנו, או שהמחשבים באמת לא ידעו לקרוא בחוכמת הפרצוף. מה עשה אותו מלך? הלך ישירות והגיע עד משה רבנו והשווה בין הציור לבין הדמות של משה רבנו האמיתית, והוא ראה שהן זהות לחלוטין. ואז הוא אמר לו, אבל משה רבנו, יש לי שאלה לשאול אותך. ככה החכמים, המחשפים שלי אמרו שאתה ככה וככה, הוא אמר להם, נכון, הם צודקים, זה המידות שלי, אבל מה עשיתי? אני התפללתי לקדוש ברוך הוא שיעזור לי לצאת מהמידות האלה. אם משה רבנו התפלל בשביל לשנות את המידות האלו, והתפלל כדי שיהיה לו מידות טובות ויראת שמיים, על אחת כמה וכמה אנחנו. וזה מה שעשה רבי נתן מברסלב. ועל ידי שבן אדם עושה את התורות שלו, עושה מהתורות שלו תפילות, אמר שנעשה מזה שעשועים גדולים למעלה. ואמר שעדיין לא עלו שעשועים כאלה לפני השם יתברך, כמו אלו השעשועים שנעשים מן התפילות, אלו שעושים מן התורות. הוא בוודאי יזכה על ידי זה לתשובה שלמה ולחיי העולם הבא. וכן אמר פעם אחת לתלמידו הרב הצדיק הקדוש רבי נתן, זכר צדיק לברכה, בעל המחבר ספרי ליקוטי הלכות, שבתחילת התקרבותו לרבנו זל, בעת שנכנס אצלו פעם אחת לבדו וסיפר אז לפניו את כל ליבו, וציווה אז עליו אדונו מורנו ורבנו זכר צדיק לברכה כמה הנהגות, ודיבר עמו אז הרבה דברים המשיבים את הנפש להחיותו ולחזקו בעבודת השם.
ובתוך דבריו לקח אותו אדוננו מורנו ורבנו זל בידו הקדושה סביב כתפה ואמר לו בזה הלשון, והלאה טוב מאוד שמסיחין את ליבו לפני השם יתברך כמו לפני חבר טוב אמיתי. והדיבורים האלו נכנסו בלב תלמידו הקדוש מורנו הרב רבי נתן זכר צדיק לברכה כאש בוערת ממש, והבין תכף אשר רק על ידי עצה זאת בוודאי יזכה לכל מה שצריך בעבודת השם. כי כל מיני מחשבות שיסבב היצר הרע בדעתו וכל מיני מניעות שימנענו, כולם יספר לפני השם יתברך ויבקש מיתרו רחמים ותחנונים על כל דבר שיעזרו להיות כראוי לאיש ישראלי באמת. וגם סיפר מורנו הרב הצדיק רבי נתן זכר צדיק לברכה, כי בעת שדיבר עמו אדוננו מורנו ורבנו זכר צדיק וקדוש לברכה ממערת אליהו שהיה שם בעת היותו בארץ ישראל, אמר לו אדוננו שאז בעת עמידתו שם נצטייר בעיניו מעמד אליהו שם להתפלל ולהתבודד שם, ואמר לו בזה הלשון, ציירתי לעצמי איך שכאן עמד אליהו והשיח את ליבו לפני השם יתברך. וסיפר מורנו הרב רבי נתן שאז נתעורר ונתחדש ונתחזק ביותר לעסוק תמיד לפרש שיחתו לפניו השם יתברך על כל דבר שחסר בעבודת השם יתברך. כי הבין אז מדבריו הקדושים האלו שגם אליהו לא זכה למדרגתו שלא טעם טעם מיטה וקבורה רק על ידי תפילה והתבודדות. כי אלו כבר אמר אשר כל הצדיקים לא באו למדרגתם אלא רק בגלל התבודדות בתפילה ובקשה לפניו יתברך. והנה מורנו הרב רבי נתן אשר ממש נתקיים בו לא מש מתוך האוהל אוהלו של תורה של רבנו הקדוש, הוא קיבל דעתו הקדושה בשלמות נפלאה יותר מכל תלמידה בצדיקים. משום שמורנו הקדוש העיר בו הערת דעתו הקדושה, כמאור הגדול במאור הקטן, ואמר עליו מורנו ורבנו שהוא יודע ממנו יותר מכולם, והוא למד ולימד ועשה וקיים כל דברי אדונו רבי נחמן מברסלב בתכלית השלמות, וגילה לנו דרכים ישרים בכל עמידות הטובות ובפרט בעניין תפילה והתבודדות כפי אשר קיבל מאדוננו, וחידש חידושים נוראים ונפלאים לחזק את כל אדם בעבודת השם הלוהם הכתובים על ספרי ליקוטי הלכות הקדושים שחיבר אותם על כל ארבעה חלקי שולחן ערוך בפקודת אדוננו מורנו ורבנו. וגם חיבר ספר ליקוטי תפילות הכלול בהם תפילות תחינות ובקשות ריצויים ופיוסים וידועים והתעוררות גדול לנפש כל איש ישראל שיעורר האדם את עצמו לזכור את אחריתו אשר יסדם על יסוד המאמרים הקדושים שבספר ליקוטי מוהר"ן. ואמר פעם אחת על תפילות האלו לשון הכתוב, תכתב זאת לדור אחרון ועם נברא יהלל יה, היינו שהתפילות האלה נכתבו לדור אחרון ועתיד להיבראות עם שהעללו יה בתפילות האלה, והפליג מאוד במעלתם, וכתב בהקדמה לספר ליקוטי תפילות בזה הלשון, תפילות כאלו עדיין לא היו בעולם והזהיר מאוד לעסוק בהם תמיד. ופעם אחת אמר, עכשיו שיצאו התפילות האלה בעולם, עתידים לתת דין וחשבון על כל יום ויום שהם אומרים אותם. ואף על פי כן כתב שם בהקדמה, שגם מזה אל ינח האדם את ידו, דיינו לעסוק בכל יום בהתבודדות, לשפוך שיחו לפני השם יתברך, בפרטי פרטיות,
על כל דבר ודבר שרואה שחסר לו באותו העת, ולעשות בעצמו מהתורה תפילות בלשון שמדברים בו, ורק על ידי זה יוכל להיוושע בכל דבר. כי אי אפשר לבאר בכתב בפרטיות כל הצטרכות האדם, ובפרט לפי השינויים שנעשים באדם בכל עת וזמן. לכן חשוב מאוד שהאדם יפרש בפיו כמה הוא יכול לכתוב. זה שלי, זה הבעיות שלי, זה החסר, כמה הוא יכול לכתוב. אבל כאשר הוא מדבר, זה נפתח לו. הוא מביא את כל הדברים אשר על ליבו. ובשיחות הר"ן כתוב שבתחילה היה זה עיקר התפילה, מה שכל אחד היה מדבר מה שבליבו לפני השם יתברך, בלשון שהיו מדברים בו. כל אחד היה מתפלל לקדוש ברוך הוא באותה שפה שהוא היה מדבר באותה מדינה, לפי מה שיש לו בלב, ואת זה הוא היה מוציא. זו הייתה התפילה. אחר כך ראו אנשי כנסת הגדולה את כל מה שבאו האנשים מן הגולה, ושכחו להתפלל כך, והתרחקו כביכול מהשם יתברך, וכל מיני דברים בגלל העניין הזה של הגלות. לכן תקנו את התפילה, כדי שאדם יהיה לו קשר שלוש פעמים ביום עם הקדוש ברוך הוא, בוקר, צהריים וערב. והם תקנו את סדר התפילה, וכמבואר ברמב"ם, הלכות תפילה. אך על כל פנים, מדינה, זהו עיקר התפילה, ההתבודדות. זה עיקר התפילה, כי שם באמת בן אדם מדבר עם האבא שלו, עם אבא שלו, עם המלך שלו, מדבר איתו מה שבליבו. שבתפילה, א' כל זה קצר, הברכות הן קצרות, אך אם אדם לא יכול להאריך שם יותר מדי, ובתפילה עצמה זה לא בדיוק במילים שלו, אבל כאן כאשר הוא עומד ומתפלל לפני הקדוש ברוך הוא במילים שלו, בפשיטות של הפשטות, והוא מדבר על הקדוש ברוך הוא כמו ילד שמדבר לאבא שלו, אבא עשיתי כך וכך, אבא חטאתי, עשיתי כך וכך, תרחם עליי, אבא חסר לי פרנסה, אבא אני רוצה זיווג, אבא אני רוצה ילדים. מי זה אבא שלך? זה המלך של העולם. זה המלך של העולם. מה שאתה רוצה אתה יכול לבקש ממנו. מי יאמר לו מה תעצור? מי יאמר לו מה תפעל? הכל אצלו. אז חס וחלילה ללכת להחניף לאנשים? תן לי זה, הוא יכול לכוון, להתפלל לקדוש ברוך הוא, תשלח לי שליח שיעשה כך וכך, זה משהו אחר, אבל דבר ראשון הוא פונה למי? למי שאמר והיה העולם, וזה העולם שלו. ולכן אתה הולך לאבא, ולשם זה נוצרת, כדי לבקש, בשביל זה ברך אותך הקדוש ברוך הוא, לבקש ממנו. ועל כן, גם עכשיו שמתפללים סדר התפילה, שתקנו אנשי כנסת הגדולה, טוב מאוד לאדם להיות רגיל להתפלל לפני השם יתברך תפילות, תחינות ובקשות מליבו, בלשון שהוא מבין בו, ושיזכהו השם יתברך תפילות, תחינות ובקשות מליבו, בלשון שמבין בו, ש ככה יהיה לו בפשטות, שהוא לא יצטרך להתאמץ בתפילה, שהוא לא יצטרך להגיד מילים שהוא לא מבין. לכן זה חשוב שזה יהיה בשפה שהוא מדבר אותה הכי טוב. והנה ממילא מובן מזה, אשר גם כן עכשיו שזכינו, שסידרו לנו הצדיקים, שאחריהם תפילות נוראות כאלה, אף על פי כן אל יסתפק האדם עצמו בזה לבד, וצריך להרבות מאוד לפרש שיחתו לפניו יתברך מליבו, בלשון שמבין בו, כל דבר בפרטיות שרואה שחסר לו באותו העת, הן ברוחניות והן בגשמיות. ראינו באחרית הימים האלה, בעת התפשטות החושך הנורא מאוד, שרבים מאמנו נתרחקו מאוד מאוד מעבודת השם,
ונשטפו בזרם מי הזידונים של עולם השפל הזה, ונטבעו באבן ומצולה, ואין מעומד, כמו שכתוב, טבעתי באבן מצולה ואין מעומד. והכל רק מחמת אשר אינם משימים על ליבם העצה הקדושה שכתוב אחר זה, ואני תפילתי לך השם. ורבים אינם יודעים שום דרך איך להתנהג בזה, והן אמנם מי שמשים ליבו ועיניו בספרי אדוננו, מורנו ורבנו, בתלמידו הקדוש, זכר צדיקים לברכה, בוודאי ימצא בהם דרך אמת ויציב ונכון, איך להתנהג בעניין הקדוש הזה. אך דבריהם הקדושים המדברים מעניין זה מפוזרים בין דרושיהם הקדושים, ולכן לא כל אדם יכול למצוא מבוקשו בנקל, ולכן בן אדם צריך להבין שהוא רוצה ללכת ולהתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, צריך למצוא לו פינה שקטה שאף אחד לא יפריע לו שם. הוא יושב כמו מישהו שמדבר אל אבא שלו, אל בן אדם קרוב אליו, כמו שהוא מדבר אליו בפשוט הזאת, ככה הוא צריך לדבר לפני הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא באותו זמן, מה עושה? מוציא את כל הפמליה של למעלה מעליו, שאף אחד לא יהיה איתו. הוא אומר, עכשיו הבן שלי מדבר איתי, אני רוצה להיות איתו. ומה קורה? השטן עומד לקטרג על עם ישראל, גוזר ורוצה שיהיה גזרות חס ושלום. מה קורה באותו רגע? הקדוש ברוך הוא מוציא אותו ממנו. ולכן מה קורה? אותו אדם שמתבודד לפני הקדוש ברוך הוא ומתפלל, והקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע אותו, הוא אומר, אני לא רוצה כרגע שאף אחד יהיה איתי, אני רוצה לדבר עם הבן שלי, הבן שלי מדבר איתי, אני רוצה לשמוע לו. לכן מה קורה? הוא גורם אותו אדם שלא יהיה גזרות באותה שעה בעולם. ואומר רבנו הקדוש, אם היו אנשים מתבודדים 24 שעות ביממה, לא היו גזרות בעולם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.